טוב חברים, מה קורה? כאן אפיק זון ועוד סרטון חדש ומטורף, והיום חזרנו ללימודים. מי שמתבאס מתבאס, אין מה לעשות, ככה זה החיים. והיום אנחנו הולכים לעשות משחק מטורף שהוא נקרא איך קוראים לזה? נו כן, אתה אמור לי, אתה אסיר אחי, אתה צריך למצוא דרכים ולברוח בקיצור. אז חברים, בלי יותר מדי חפירות מיותרות, לפני שאנחנו מתחילים בסרטון, תנו לייק, תנו סאב ותפעילו את הפעמון, ויאללה בואו נתחיל. טוב חברים, אני פה אסיר בכלא, איזה באסה להיות אסיר. אוקיי, שלחו לי מכתב. אוקיי, עכשיו אני צריך להוציא את השטיח. אוקיי, אני צריך, הנה רואים, אני צריך לצאת מפה. זאת דרכים לצאת מפה. אוקיי. פם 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 פם. אוקיי, אפשר להחזיר את הכיסא למקום. עכשיו אנחנו צריכים כפית. אוקיי, יש לנו זה. אוקיי, אנחנו צריכים פשוט לחפור ולהגיע למקום שהוא. אוקיי, יש פה הרבה דברים. חברים, נכנס את זה מהר. את זה מתחת למיטה, אני לא יודע איפה אני אשים את זה, אבל בסדר. אמא, מה אני אעשה? אוקיי, הבנתי. עכשיו אני צריך לשים את זה מתחת למיטה, ועכשיו לזרוק את זה לאסלה. חברים, בקיצור, הבנתם את הפואנטה, אני צריך פשוט לעשות דברים וזה. אוקיי, עכשיו אומרים לי לקרוא למישהו. אמא, איזה דפיקות זה. אוקיי, עכשיו אני צריך לצאת ולהחליף איתו תמורת מישהו. אוקיי, שווה לי נייר טואלט. יופי. אוקיי, עכשיו אני צריך לצאת ולעשות עם מישהו טרייד. אוקיי, מה זה? נו, רוצה על זה 30, חי בסרט. כך, יופי. שמע ישראל, זה הביל אותי. טוב חברים, אני פשוט צריך לעשות איתו תמורות, בתמורות אוכל וזה. חברים, אז אני אחזור לכם שצריך ללכת לישון. בונה חוצפן. טוב חברים, עכשיו אנחנו צריכים לתת דברים לשוטר והוא ייתן לנו כסף על זה, הבנתם? ואז אחרי זה כאילו אנחנו צריכים ובלה בלה בלה. יאללה, השוער מגיע, סוער שלומר. בסדר, אני רוצה להביא לך דברים. כן, בוא כך. יופי. וואו, עכשיו הוא הביא לי ניירות. בסדר, יופי. יופי. עכשיו, יש לי 29 שניות. 5, סבבה, תביא. עכשיו יש לי 25 שניות. לעשות את זה, אוקיי, אין לי מספיק. אין לי מספיק. אין לי מספיק. פאק, פאק, פאק. טוב חברים. זהו. טוב, יש לנו עכשיו מספיק כוח. יאללה. וואו, כבר צהריים, אני מת לישון. הנה, הוא הגיע. חברים, אני צריך להביא לו עוד דבר אחד בשביל חוצפן. אני צריך להביא לו עוד דבר אחד. יש לי דקה. 2 דקות. אני צריך להביא לו עוד דבר אחד בשביל שייתן לי דברים. אבל איפה יש דברים? אני לא מבצע פה. הופה, רק דיברתי על דברים. שים את זה על השולחן. לא, זה נמצא לי עוד. בוא נמצא לי, אוקיי. יאללה, בוא נחפש לי עוד. אוקיי, מה זה? אוקיי, זה מרימון. הנה ברווזוני, והנה רולקס. יאללה, זהו, אני מסודר אני.
את זה נשים מתחת למיטה, ועכשיו את כל זה לאסלה. למה דווקא לאסלה אבל? לא חברים, עכשיו אני צריך לשים פה את הכל. אוקיי, יש פה 5 דברים, וזה מספיק לי. עכשיו יתנו לי דברים טובים. יאללה. חברים, יאללה. אבל אני אחזור לכם בעוד 43 שניות. יאללה, ביי. טוב חברים, הסוהר שלנו הגיע. אני מפחד. אוקיי, כולם מחכים לנו כבר מחוץ. כך. אתה יודע. עכשיו יש לי 40. עכשיו הוא הולך בינתיים ל-29 שניות אני חושב. כן. 30. את חפירה. כושר. אני לא יודע, תיק. חבל. טוב, אני אתחיל איתו כי אני צריך את זה. יאללה ביי, אני אפצעתי מפה מהר. החבאתי את זה מתחת למיטה, שאסור שיראה את זה. מלא חברים. אוקיי, הוא נכנס. אני קורא לו אדון כועס. אני לא יודע למה קוראים לך ככה, אבל יאללה חברים. אין לי זמן. יאללה, אני צריך לעבוד חברים. היי, שיט, לא. איזה באסה חברים, נו. לא לקחתי את זה בשביל הכוח, שיט. אז חברים, אני אחזור בעוד דקה. אני פשוט אחזור לכם מתי שיהיה לי הרבה כוח. טוב חברים, עכשיו לילה. אנחנו צריכים ללכת עוד מעט לישון. אומייגאד, ואני מתרגש. הנה שמוליק, הנה השחיין של שמוליק. כן, הנה נאוריי, מתאמן כל היום. מה קורה אדון אסיר? הכל טוב, הכל סבבה, הכל מעולה. תביא בבקשה את הלחמניות. יאללה, לך לשלום חמוד. אוקיי, הוא לא ראה אותי פשוט. אוקיי, אנרגיה. אני צריך אנרגיה. אוקיי, יש לי הרבה אנרגיה. יאללה, ואני אחזור לתא שלי מהר ודחוף. 50 הוא רוצה, 50 ו-30, לא. חברים, זהו, מגיע הלילה, אנחנו צריכים ללכת לישון עכשיו. סליפ. ונתראה למחר. בוקר טוב לכולם. מה קורה? מה נשמע? איך אתם היום? הגיע הזמן לחפור באדמה. קמנו ב-5 בבוקר, לא צחוק. טוב, יש פה פנס. יש פה ברווז. חברים, אתם זוכרים את המטרה שלנו? ואנחנו צריכים לעשות דברים טורפים. יאללה, פנס. אוקיי, מה זה? זה אוכל, אני חושב. אם הייתי אוכל, לא, חצי. טוב, חברים. היה ערב קשוח מאוד. לא אהבתי את הערב, אוקיי, ואין לי זה. בואו נמצא לנו עוד משהו אחרון. אוקיי, הנה, מצאתי. אוקיי, חברים. עכשיו אנחנו צריכים ללכת ולתת לו דברים. כי ככה אנחנו נצא מהכלא ונברח מהכלא כמה שיותר מהר. חברים, זה יום שני, אשכרה. יאללה, חברים. אוקיי, צריך להביא את הכל לפה. יאללה, חברים. נחכה 41 שניות לדבר הזה, ואני אחזור לכם בעוד 41 שניות. טוב, חברים. אז יש לנו מגיע. יאללה. מה קורה? אדון כועס. יופי, 24 זה טוב לי. יאללה, תודה. יאללה, לך. יש לי 30 שניות, אוקיי. יאללה, בואו. יאללה, מהר, לפני שהוא מגיע. חטיפיניה, יאללה, בואו ניקח. קח 5. 30, לא, יש לי מספיק, אבל בשביל זה. 5 גם ניקח. בשביל זה. אוקיי, ואז, אוקיי, אני צריך. נעים לי. חברים, עכשיו השעה 9 בבוקר ו14 דקות. הנה, הסיר שלנו מגיע.
עכשיו הוא סגור עליי, ידעתי. אתה רוצה לשלם על היום הזה, אני אומר את זה להתיר. טוב חברים, יאללה חברים, אנחנו צריכים להתקדם מהר. אוקיי, יש לנו פה רימון. וואו, נו! זה לא לקח לי! 1, 2, 3, אוקיי. יאללה, בואו נמשיך חברים, לחפור באדמה. רובי, זה טוב. אוקיי, פעמון. הנה עוד רימון. חברים, יש לנו תוכנית. הנה, אתם תראו את זה, את התוכנית פה, ממש פה. התוכנית היא 1. קודם כל, צריכים כאילו לחפור בצדדים, ואז לחפור מלמעלה. כאילו, מה זאת אומרת? לחפור את כל הריבוע הזה, ואז אנחנו נוגעים באמצע וכל זה. מי שהבין אותי, הבין. מי שלא, ולא יודע מה לעשות איתו. אז חברים, נחזור אליכם בעוד 40 שניות, ואני בינתיים אוספתי את החול כי אני עבד של עצמי. יאללה, פה. סקיבי, יאללה חברים, ואני בינתיים עושה לי ארוחת, משיבת צהריים. טוב חברים, הנה הוא בא חברים, הסיר אוקיי, פאק. אין מצב שהוא גילה אותי. אומייגאד, אין מצב שהוא גילה אותי חברים, אין מצב. למה לא עשיתי את זה לפני כן? למה? לא, אני לא מאמין לכם, אני לא מאמין חברים, אני לא מאמין. טוב חברים, אני הולך לישון לי. אז חברים, אם נהנתם, תנו סאב, תנו בלייק ותפעילו את הפעמון, ושמח שבאתם לבקר אצלי בערוץ. אז חברים, ניפגש בסרטון הבא, יאללה ביי!